מה אתה אומר? מה אתה אומר, בני? האנס בני סלע הורשע בביצוע 14 מעשי אונס ומעשי סדום ונידון ל-35 שנות מאסר, העונש החמור ביותר שהוטל על עבריין מין במדינת ישראל. אם אני יכול להשתמש במילים של ביתי, היא ביקשה והייתה רוצה שהוא לא יראה אור של חופש, אור של יום חופש אחד בחייו. סלע ביצע את עבירות המין בכל אזור המרכז וכך הטיל מורה על מאות אלפי נשים. בדצמבר 1999 הוא נתפס והורשע ב-14 עבירות מין ב-13 נשים. בסוף דצמבר 2000 נידון על ידי בית המשפט המחוזי בתל אביב ל-35 שנות מאסר. ביום שישי 24 בנובמבר 2006 נמלט סלע בעת שהובא לבית המשפט בתל אביב. בני סלע מודיע לשוטר שמלווה אותו שהוא שכח במסעית את הציוץ שלו, אומר לו השוטר, תחכה במדרגות, אני עולה להביא את הציוץ ששכחת במסעית. בני סלע רץ במעלה המדרגות, עלה על שכחה ואופ הוא בחוץ. אחרי שבועיים של מצות נרחב בכל רחבי הארץ, הוא נתפס בסמוך למושב רגבה שבגליל המערבי. בעקבות הבריחה הוקמה ועדת בדיקה חיצונית בראשות האלוף במילואים עמוס ירון. הוועדה קבעה שפרשת הבריחה הינה כשל משמעותי, אך לא הגישה מסקנות אישיות.